המטרה שלנו בבחירות האלה, בחירות 2018, לשים קץ לקדנציה של ראש העיר המכהן יונה יהב ולבחור במקומו מועמד אחר. כן חברים, מועמד אחר, מועמד משלנו, מועמד שלנו, וכולכם באתם לפה עם אמירה, אמירה שאומרת רק דבר אחד, יונה ילך הביתה ואבי יואן יושב במקומו בראשות העיר. תודה שבאתם. אני נולדתי בשכונת בדגלים. השכונה הזאת הייתה שכונה מיוחדת באותה תקופה, שכונה שלחופיה גדלתי, באווירה הייחודית שלה צמחתי. אני חיפאי חברים, מבדגלים יוצאים חיפאים, ולא רק מבדגלים. בדגלים מייצגת מנקודת מבטי הרבה מאוד מחיפה שאני רואה אותה, וכשאני היום מגיע לבדגלים אני חש כאב, כאב בלב. זה לא בדגלים שהכרתי, זה בדגלים אחרת. אני מניח שהרבה מכם שבאים גם משכונות אחרות, באים לשכונות שלהם ואומרים זה לא מה שהיה פעם. ואת זה אנחנו באים לשנות, להחזיר את חיפה לתושבים. אנחנו היום נחשפים לנתוני הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, ואנחנו רואים התעצמות מאוד חזקה בעזיבת הצעירים מחיפה. יש לנו פה בעיה, בעיה קשה. הצעירים עוזבים אותנו ואף אחד לא נותן לזה מענה. ואנחנו רואים היום בעצב איך עסקים נסגרים. דיבר קודם אנדרי סוידן, הוא מייצג עסק, לא הייתי רוצה להגיד עסק קטן, אבל מהעולם של העסקים הקטנים, זה לא איזשהו מפעל ענק, והעסקים האלה נכחדים בחיפה. הם נכחדים מפני שהם לא מקבלים את הסביבה המתאימה לצמוח בה ולגדול בה. אבל לצערי יש משהו שבכל זאת מתפתח בחיפה, ואני אומר את זה בצער, מפני שאנחנו חיים את זה. אני רואה את התעשייה המזהמת עדיין קיימת בינינו, עדיין מתפתחת, עדיין רוצה להתרחב. אני רואה את התוכניות של בתי זיקוק, את התוכניות של דור כימיקלים, את התוכניות של המפעלים הפטרוכימיים במפרץ, ואני אומר לכם, חברים, זה חייב להשתנות. כנראה שטייקוני הכימיקלים והנדלן, הון ושלטון בפעולה, הם עדיין אלה שנהנים מהעיר הזאת, ואת זה אני הולך לשנות. אני שומע מכל עבר, מכל שכונות העיר. אני רואה מנווה יוסף, מנווה יוסף עד נווה דוד, מנווה שאנן עד קריית חיים. לכל השכונות יש תקווה אחת, והתקווה היא להחליף את המנהיגות הקיימת היום, להחליף את יונה יהב. עוד 5 שנים כאלה של יונה יהב לא מקובל, לא יכול להיות, לא מתקבל בהיגיון. לא יכול להיות שאחרי 15 שנים שבו יונה למעשה הביא את העיר לשקיעה, וכל הפרמטרים מדברים על זה, אנחנו ניתן לו את הקדנציה הבאה. לזה אנחנו חייבים להגיד עד פה, לא מוכנים יותר. חברים, אני היום נרגש להכריז על מועמדותי לראשות העיר של חיפה. תודה חברים. ואני אעמוד בראש סיעת הירוקים יחד עם סיעות נוספות שהתווספו אלינו, וישנם היום הרבה סיעות שאנחנו מדברים איתם, ויהיה פה גוף מאוד חזק שירוץ ויקח את העיר הזאת. ואתם כוח חוד החנית שיחד איתנו יוביל את השינוי. חברים, קודם אמרתי לגבי נטישת צעירים, עיר שאין בה ילדים זו עיר גוססת, זו עיר מתה. ואנחנו לא רוצים להגיע לערי אירופה. הייתי לא מזמן בפראג, הסתובבתי, הסתכלתי מסביב, לא ראיתי ילדים. 0.9-0.8% ילודה, ולמעשה העיר לאט לאט משתנה, משנה את צביונה. לא הייתי רוצה לראות את העיר הזאת בעוד 20-30 שנה, עיר בלי ילדים, עיר בלי צעירים, עיר עם אנשים מבוגרים, אנשים קשישים. זה לא יכול להיות. אנחנו חייבים לשמור על הצעירים שלנו פה בינינו. אני שומע הרבה חברים שרואים את הצעירים עוזבים לתל אביב, עוזבים לגבעתיים, לרמת השרון, ואז הם אומרים, אנחנו אביו, אנחנו גם עוזבים.
אני שומע את זה מכולם, והמבוגרים עוזבים אחרי הצעירים, ואנחנו נקבל פה עיר גוססת. זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. בעיר שאני אוביל, אנחנו נמצא עיר אטרקטיבית, עיר תוססת, עיר בריאה עבור ילדים. ואת זה אני הולך להביא לחיפה. אני אוביל עיר שאנחנו נוכל להשקיע בעסקים הקטנים, ואנחנו נוכל לחבק אותם, ולא היום לפעול כנגדם. אנחנו נעודד חדשנות בעיר הזאת, אנחנו נעודד יזמות, אנחנו נעודד יצירתיות. העסקים הקטנים הם הליבה של העיר, ובזכותם יהיו לנו עוד מקומות עבודה להשאיר פה את הצעירים שלנו. עוד מקומות עבודה, עוד פיתוח כלכלי, עוד עבודה לצעירים. ככה אנחנו נפעל, נחבק אותם, נשקיע בהם, נעודד אותם. חברים, העסקים ילכו ויתפתחו בעיר הזאת ולא ייכחדו. היום יש אטימות, לא סופרים את התושב. התושב בעיר שלי יהיה במרכז. הרבה מאלה שנמצאים בו, נמצאים פה, אומרים לי, אביו, אנחנו פנינו לו 106, ופנינו לעיריית חיפה, ופנינו לאיש הזה, ופנינו לאיש הזה, וקיבלנו אטימות מוחלטת. זה לא יקרה בעיר שאני אוביל. העיר הזאת תהיה 360 מעלות לתושב החיפאי. 360 מעלות לתושב. כדי שזה יקרה, חובתנו לשחרר את יון היב לדרכו ולנוע קדימה. חברים, בחיפה, אני אדבר קצת על חינוך. בחיפה יש פער בלתי נסבל בין החינוך הפרטי לבין החינוך הציבורי. לא יודע אם שמתם לב, אבל ריאלי יצא בהרבה מאוד פרסום. מי לא הלך והצטלם שם? אני מריאלי. אני לא מריאלי, אני מבת גלים, מבית ספר עלייה. אבל כשהם פתחו את ההרשמה, בערך תוך חצי שעה, מעל 600 אנשים נכנסו לתוך החינוך הפרטי, וזה בסדר. אבל הם נכנסו לשם בגלל מציאות אחרת, בגלל מציאות שהמערכת החינוך הציבורית נמצאת בירידה, נמצאת במצב לא טוב לעומת החינוך הפרטי, ואת זה אני הולך לשנות. החינוך הפרטי יהיה זהה לחינוך הציבורי. אנחנו לא נאפשר את הדיפרנציאציה הזאת. אנחנו נשקיע בחינוך הזה, ולא מה שקורה היום. אנחנו נצמצם את מספר הכיתות, את מספר הילדים בכיתות. אני שומע היום 36 ילדים בכיתה, 38, 40 ילדים בכיתה. אי אפשר ללמד 40 ילדים בכיתה. אצלנו לא יהיו כיתות יותר מאשר 32 ילדים, וזאת הבטחה שאני נותן פה מעל הדוכן הזה. ילדים צריכים ללמוד בכבוד ובעוצמה, ולא על ידי כך שמלחמו עם כל כך, המורה תילחם עם כל כך הרבה ילדים. זה לא יקרה. החינוך הפורמלי יהיה חזק, יהיה טוב פה, לא פחות מאשר החינוך הפרטי. אנחנו נקיים רפורמה מקיפה בכל נושא החינוך. אנחנו לא נטמון את הראש שלנו בתוך האדמה. אני אדבר קצת על תחבורה. העתיד שלנו פה, ובטח כולכם סופגים וחיים את הבעיות בכבישים, העתיד תמון בתחבורה ציבורית שהיא תהיה טובה, שהיא תהיה איכותית, ובכוונתי להוביל מהלך לשדרוג התחבורה הציבורית בחיפה, תחבורה שתהיה אטרקטיבית, היא תהיה מודרנית בכל השכונות. לא יכול להיות שהיום תושב יחכה חצי שעה עד שמגיע אוטובוס. אני הייתי עכשיו בברלין לפני כשנה וחצי, לא חיכיתי יותר משתי דקות עד שהגיע לשם או אוטובוס או רכבת תחתית או טראם, יותר משתי דקות לא חיכיתי. פה אני לפעמים עומד חצי שעה אתה מחכה לאוטובוס, איפה נשמע דבר כזה? מה קורה עם ראש העיר שלנו? הוא לא מבין שאנחנו רוצים להגיע, אם זה לרכבת, אם זה למקומות העבודה. אני בכוונתי לשנות את זה. חיפה תהיה העיר המובילה בנגישות, זמינות והאטרקטיביות של התחבורה הציבורית שלה. יש פה אגדה אורבנית, וזה משהו שמתחבר אליי. יש פה חברים שרחבתי איתם על אופניים, יש פה חברים ששיחקתי איתם טניס, יש פה חברים שצללתי איתם, יש לי כמה שיגעונות קטנים, אולי בתור ראש עיר כנראה שאני אצטרך לאבד אותם, אבל יש אגדה אורבנית שאומרת שבחיפה אופניים
זה רק בחדרי כושר. ובכל העולם, שאני מגיע לערים הרריות, כמו בחיפה, יש תרבות של רכיבת אופניים. ובכוונתי להביא גם את הבשורה הזאת לחיפה. בשורה שבחיפה תהיה תרבות של רכיבה על אופניים. בכל העיר אני אסלול שבילי אופניים. בכל העיר. עכשיו אתם בטח תשאלו אותי, בחיפה יש עליות, איך אפשר לעלות את כל העליות האלה בחיפה? אז אני אענה לכם. בכל הערים באירופה יש מתקנים מיוחדים לאופניים בערים הרריות. אתה עולה על כזה מסלול יפה, אתה עולה את העלייה הקטנה ואתה ממשיך הלאה אל הרכב. בשורה האחרונה אני אפעיל מערך שלם של מדרגות נאות שינו מהעיר התחתית עד מרכז הכרמל ויתנו פה פתרון לכל, הן לתושבי הרגל, הן להולכי הרגל והן לרוכבי האופניים. אנחנו נשנה את העיר הזאת מקצה לקצה, זה הולך להיות מדהים. זה גם בעלויות נמוכות, לא צריך הרבה כסף לעשות את זה, רק צריך דבר אחד, רצון, זה הכל. הצוות המקצועי שאני עובד איתו שואל אותי, אומר לי, אביו, תגיד לי, מה הבעיה המרכזית של חיפה? מה הבעיה? ואני אגיד, יש פה בעיה שהיא חותכת את כל השכונות. אין פה מישהו שלא חווה את הבעיה הזאת. מה הבעיה, חברים? אני אספר לכם. חברים, חניות. העיר הזאת סתומה. אין אפילו פינה אחת. אנשים מגיעים הביתה. הייתי לא מזמן ברמת חן, ביקרתי שם חברים. אפשר היה להסתובב שם שעה. לא אפשר היה להכניס סיכה של אוטו כדי להחנות שם. בכרמל אין אפילו פינה אחת להחנות. העיר הזאת פקוקה. ויש פתרונות. אפשר לעשות פתרונות של חניונים תת-קרקעיים. אפשר לעשות פתרונות של חניונים רובוטיים. בכל הערים בעולם עושים את זה. מציבים באזורים מסוימים חניונים רובוטיים. בשכונות יש שצ"פים שונים שאפשר לנצל אותם. צריך להביא פתרונות של חנייה לתושבי העיר. נכון, זה קצת לא מתחבר לאג'נדה של תחבורה ציבורית. יש פה איזשהו דיסוננס מסוים, אבל צריך להסתכל ללונג רן וצריך להסתכל לשורט רן. ישנם בעיות שצריך לפתור אותם עכשיו ומיד, כדי שלתושב יהיה אפשרות לחיות פה עם איכות חיים, ואני מתכוון לעשות את זה. אבל אני אגיד עוד משהו, זה לא מספיק. גם מחירי החנייה בחיפה, הרבה מכם לא יודעים, אבל מחירי החנייה בחיפה מהגבוהים ביותר בישראל. אין, בחיפה אין הנחות. אין הנחות לכלום. אין הנחות בארנונה, אין הנחות במופעים, אין כרטיסי תושב, וגם מחירי החנייה לתושבים גבוהים. בכוונתי לטפל גם בזה. לחיפאים פחות, לאלה שבאים מבחוץ, שהם ישלמו קצת יותר. לא קרה שום דבר. אני אספר לכם סיפור קטן. לפני מספר חודשים נסעתי לירושלים, אני אחד העוררים כנגד תוכנית הרחבת בזן. לאלה מכם שלא יודעים, בתי זיקוק רוצים להתרחב, הם רוצים עוד מתקנים, הם רוצים עוד זיקוק, עכשיו אסדות הגז. נמצאים פה חלק מהחברים שלי שנלחמים בנושא של אסדות הגז. ואסדות הגז הולכת להיות לנו בעיה קשה, לא רק לתושבי חיפה, לכל התושבים במישור החוף. מנתניה עד אקו, הולכים להקים לנו מערך שלם של אסדות גז, כאשר רכיבים מהחומר הזה יבוא לתוך בזן. יש פה שרשרת של הון שלטון. מצד אחד יש את תשובה, מצד אחד יש את משפחת אופר, מצד אחד יש את ממשלת ישראל. הם הולכים לעשות מיליארדים, החברים האלה, ואנחנו עומדים לקבל כמויות אדירות של חומרים מסרטנים כאן במפרץ חיפה. ונוצר שיתוף פעולה יפה בינינו. הם חושבים שאסדות הגז יגרמו להם לנזקים, והם צודקים, קשים ביותר, ואנחנו לא רוצים עוד חומרים מסרטנים. אז הייתי בבזן, במועצה הארצית, ושם התמודדתי כמעט שנתיים וחצי עם הערר של בזן, עם המועצה הארצית, אביגדור יצחקי,
כחלון, שר האוצר, נוצר שם איזשהו פתרון שהוא לא לרוחי, אבל הצלחנו לצמצם בצורה דרסטית את מה שהם רוצים, והמאבק עדיין לא נגמר. אבל כשחזרתי לשם, חזרתי דרך כביש בגין. עכשיו, לאלה מכם שנסעו, כביש בגין זה כביש משהו כמו 17 קילומטר, עם מנהרות, עם אוטוסטרדות, עם מחלפים, הושקעו בו מאות מיליוני שקלים, אם לא מיליארדי שקלים. אבל מה? כולם נוסעים שם בחינם. אף אחד לא משלם על כביש בגין. לנו בנו פה את מנהרות הכרמל, וכדי לחצות אותם הלוך ושוב, אנחנו משלמים כמעט 40 שקלים. נפלנו על הראש, 40 שקלים למנהרות הכרמל, לנסיעה אחת. איפה ראש העיר היה כשעשו את זה? אני אומר לכם, אצלי לא ישלמו שקל אחד בנסיעה במנהרות הכרמל. אני אלחם בזה, ואני לא אתן לשום גורם בממשלת ישראל להגיע פה לחיפה, אם מנהרות הכרמל לא יהיו בחינם לתושבי חיפה. הארנונה, חברים, אנחנו כולנו מקבלים את השובר הזה של הארנונה בדואר, אין אחד מאיתנו שלא מתעצבן. הארנונה ב-15 שנות כהונתו של יאב עלתה בעשרות אחוזים. עשרות אחוזים. אנחנו משלמים את הארנונה כמעט הכי יקרה בכל מדינת ישראל. יש לי עכשיו חבר עבר לרעננה. דירה כמו שלי, 100 ומשהו מטר. הוא משלם 60 אחוז, 55 עד 60 אחוז מהמחיר שאני משלם. כלומר, כמעט חצי ממה שאני משלם. מדוע? מדוע אנחנו משלמים כל כך הרבה ארנונה? אנחנו חייבים לעצור את התהליך הזה. אנחנו נוריד את הארנונה בצורה מדורגת, זה לא משהו של יום אחד, אבל אנחנו נפעיל תהליך של הגדלת הכנסות מצד אחד והורדת הוצאות מצד שני, וזה ילך מיד לכיס של התושבים ולכיס של העסקים הקטנים. להם הארנונה לא פחות חשובה. אנחנו נגדיל ארנונה לקניונים, ותשמעו טוב, הקניונים משלמים ארנונה ב', בעלי עסקים קטנים משלמים ארנונה א'. לא יכול להיות דבר כזה. אנחנו נעלה את הארנונה לקניונים, הם יכולים לקבל עוד מעט ארנונה. שלא נדבר על הארנונה למפעלים המזהמים. אנחנו נוסיף ארנונה גם למפעלים המזהמים, גם לקניונים, ונוריד את הארנונה לתושבי חיפה ולעסקים הקטנים. חברים, אני מדבר פה ודיברתי די מעט על איכות הסביבה, אבל הנושא הזה הוא בדמנו. תחשבו, אם לא היו אותם קומץ של משוגעים לדבר, וזה לא רק אביו, זה אביו ועוד הרבה חברים שיושבים פה, הרבה חברים מכם שיושבים פה והצטרפו אלינו במאבקים, והרבה מאלה שגם לא יושבים פה. הרבה חברים שלא יושבים פה, לא יכלו להגיע או שנמצאים אינם פה מסיבות אחרות. אבל אני רק אזכיר לכם בממש בקצרה, איפה סיפור הראשים הקטנים של החוקרים מהטכניון והאוניברסיטה שגילו שנולדים בחיפה, במטרופולין חיפה, עוברים עם ראשים קטנים יותר מהממוצע הארצי? זה נעלם, יונה יהב העלים את זה, זה לא קיים פה בחיפה. מדוע רוצים להעלים את זה? כדי להרחיב את התעשייה המזהמת. איפה הלפיד הענקי שבער לנו בשעות ארוכות ופלט עשרות טונות של זיהום אוויר, וכבר שכחנו מזה, אבל הזיהום אוויר הזה גרם לנזקים קשים ביותר לכל אחד ואחד שנמצא פה ולכל איש במטרופולין חיפה. זה נעלם לנו, שכחנו. איפה השריפה הגדולה של מיכל הבנזין שדלק כמעט מעל 24 שעות בבזן, והיה שם חשש גדול למהלך שיכל לגרום לאסון נוראי בתגובת שרשרת. זה נעלם לנו מהזיכרון. אבל חברים, ישנם פה קבוצה שזה לא נעלם לה. קבוצה שחיה את הנושא הזה יום יום ושעה שעה בשבילכם, בשבילנו, בשביל הילדים שלנו, כדי שיהיה לנו פה טוב יותר. ולכן, לכן חברים, אני מתחייב, אני לא אנוח ואני לא אשקוט, כדי עד שנוכל להגשים חזון בריא, חזון ירוק למפרץ חיפה, ואני אפעיל
עוצמה נגד המפעלים המזהמים, ואנחנו נפעיל תהליך של תיעדוף של סגירה של מפעלים מזהמים, אבל אנחנו נעשה את זה חכם. אנחנו נביא מהממשלה תקציבים, אנחנו נבנה פה מפעלים אלטרנטיביים, מפעלים ירוקים, מפעלי הייטק, מפעלים נקיים, ואנחנו נבצע שינוע של של העובדים מהמפעלים האלה למפעלים הנקיים, וחלק מהמפעלים יעברו גם דרומה. המחלים המסרטנים בחוות המחלים בקריית חיים, יושבים פה חברים בקריית חיים, המחלים האלה חייבים להיסגר. אני שומע קולות, אולי נשתמש במחלים האלה למשהו ביניים, לחומרים שיגיעו מתעשיית הגז. יש לנו כבר מחלים. חברים, לא. מחלי תשן ייסגרו. לא נאפשר למחלי תשן להמשיך לפעול בקריית חיים. קריית חיים, אחות שנמצאת קצת מרוחק מחיפה, היא חלק מחיפה, אבל יאב כנראה רואה אותה כמשהו חורג. תמיד, איך אומרים, התקציבים לא כל כך מגיעים לשם, תמיד התושבים מתלוננים על הזנחה והם צודקים. אני הייתי שם, ביקרתי באזור, אתם יודעים מה, עד היום זה חרוט בי. זה לא כתוב פה בנאום, אבל קוראים לזה המעברה. לא יודע אם יש פה מישהו שמכיר את זה, הנה יש, המעברה. אתה מסתובב שם ואתה אומר, איך יכול להיות שיש בשנת 2018 הזנחה כזאת באזור הזה שנקרא מעברה? חיים שם תושבים ותושבים נהדרים, תושבים נהדרים, ואנחנו לא משקיעים שם כלום. אני אשקיע בקריית חיים, אנחנו נעשה תכנון כולל, תחבורה, תשתיות, ניקיון, אנחנו נשקיע בקריית חיים כאילו זאת חיפה. תודה רבה.